בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. שואלים שאלה, מפחדים מכישופים, מעין הרע, כל מיני פעולות רוחניות לא טובות שמישהו אחר יכול לעשות עלינו. באמת הדברים קיימים, אבל עם כל זה צריך לדעת. על ידי שאנחנו מתחזקים באמונה וביראת שמיים, ובפרט לכל הזמן לחשוב, שאדם יהיה לו כמה דקות כל יום, לחשוב שבעצם הקדוש ברוך הוא בא לקוחות כולם, ואין עוד מלבדו, על ידי זה גם אם היו דברים לא טובים, הם מתבטלים על ידי ההתחזקות הזאת. בגמרא מובא סיפור על אחד החכמים, שמחשפת גדולה מאוד, זרקה לו כישוף מתחת לרגליים, והוא הלך, הוא ראה את זה, והוא הלך, היא שאלה אותו, הלך כדרכו, היא שאלה אותו, אתה לא מפחד מזה? אמר לה, לא, אין עוד מלבדו. פירוש הדבר, כאשר אנחנו מתחזקים באמונה וביראת שמיים, על ידי זה אנחנו מבטלים כל מיני כוחות שליליים שנעשים. ובהתחזקות באמונה וביראת שמיים, טוב להגיד כמה פעמים ביום, אני מאמין שאין שום כוח בעולם חוץ מכוחו של הקדוש ברוך הוא, ואין עוד מלבדו, והוא בעל הכוחות כולם. טוב גם להוסיף בזה עניין של אמירה של תיקון הכללי, שזה עוזר להשיב ללב את האמונה שאין עוד מלבדו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.